אוקיי, okay, שלום לכולם. בואו נבין את מנגנון ההרס העצמי ונפרק אותו. נראה מה אנחנו עושים איתו. מה זה מנגנון הערך העצמי קודם כל? אם אני לא יודע מה עושה לי טוב ומה עושה לי רע, אז אני לא יכול לבחור בין הטוב לרע. יש לי חוסר מודעות. כשיש לי חוסר מודעות, אני צריך לפתח את המודעות שלי, להבין מהם הדרכים הטובות עבורי ומהן הדרכים... הלא טובות עבורי, מה יקדם אותי בחיים, מה ידחוף אותי, מה יעזור לי להרגיש טוב, מה יקרב אותי בזוגיות שלי, בהורות שלי, בכל תחום, ומה יעשה בדיוק את ההפך. הרס עצמי זה מקום אחר, יצר הרס העצמי זה כשאני יודע מה טוב לי, אני יודע באיזה דרך אני צריך לבחור, אני יודע מה בריא לי, אני יודע שלא כדאי לי לכעוס עכשיו, אם אני כועס עכשיו, אני בטוח. פוגע בילדים שלי, אני בטוח פוגע בסביבה שלי, אני בטוח מקלקל. אני חייב לשלוט בעצבים שלי כי הם פוגעים בי ובכולם, והם מציגים אותי באור נורא. אני אומר לעצמי שלא אכפת לי, אבל מאוד אכפת לי. אני יודע שהלקאה עצמית למשל הורגת אותי. אני יודע שלעסוק במה היה ואיך היה, זה לא בריא לי. ועדיין? אני כועס, עדיין אני לא שולט בעצבים שלי, עדיין אני מלכה את עצמי, אני יודע שקורבנות למשל, להיות קורבן, אכלו לי, שתו לי, למה לא באו לבקר אותי, למה לא מתייחסים אליי, להיות שיפוטי כל הזמן, תראה אותם, תראה את אלה, זה, זה, זה לא בריא לי, זה לא מצליח לי אווירה טובה, זה הורס לי את היום, כפשוטו, זה לא נותן לי חיות. ועדיין, אני לא עומד בזה. אני יודע שאני צריך להשתנות, ואני לא משתנה, ואני מבין בדיוק מה אני צריך לעשות, ואני לא עושה את זה. למה? למה אני לא עושה את זה? למה אני דווקא בוחר בכעס, בקפדה? למה לפעמים אני בועט בדלי רגע לפני שאני מצליח, רגע לפני שאני אני אומר את הדבר הלא מתאים ברגע הלא מתאים. ואני לא סתם אומר את הדבר הזה, אני אומר את זה כי מאחורי האמירה הזאת יש איזה רגש מסוים שמניע את האווירה הזאת. אנחנו לא אומרים דברים סתם, אנחנו אומרים דברים כי יש רגש מסוים שרוצה להתבטא בתוך הדברים שלי, להתלבש בדיבורים שלי ולהתגלות שם. וזה לא הרגש הנכון, זה רגש, כפי שציינו, רגש שמאחוריו עומד כעס, או זלזול, או שיפוטיות, או ביטול האחר, או קורבנות, או הלקאה עצמית, או מה שלא תרצו. אני יודע שהמחשבות מסוימות, אופן מסוים של מחשבות, לא טוב לי. אני לא צריך לבחור בו, ואני עדיין בוחר בו. ועדיין אני מתעסק במחשבות הללו. או שאפילו בתוך המסגרת הזוגית למשל. אני יודע שאם אני אמשיך לתת מקום, לריחוק, לחוסר התקשורת, למצב שבו אני לא מעריך את בן הזוג ולא רואה אותו ולא באמת אוהב אותו, זה יקלקל לי ויפגע לי בזוגיות ויביא למקומות לא טובים ואני לא רוצה להיות בזוגיות כזאת. אני יודע שאני צריך להשקיע בה, להשקיע בה, כלומר, לשנות את האופן שבו אני רואה את בן הזוג, להתאהב בו מחדש ואני לא עושה את זה. אני יודע מה נכון, אני יודע מה צריך ואני לא עושה את זה. אני יודע, למדתי שהעולם לא נגדי. שהמציאות היא לא נגדי, שאני צריך להתהלך בעולם כאילו המציאות אוהבת אותי, מחבקת אותי, רוצה אותי, ועדיין אני מתהלך בעולם כאילו המציאות נגדי. אני קובע את מצב הרוח שלי על פי כל מיני דברים קטנים בחיי היום יום, במקום לראות את התמונה הכללית של היום, את היופי של היום. למה? למה אני יודע איך צריך להתנהג, איך צריך להתנהל, איך צריך לחשוב, איזה רגשות אני צריך לעורר. ואני לא מצליח לבחור בכך. זו הייתה שאלה ש, שחוזרת על עצמה והעבירו לי אותה כמה וכמה פעמים בשבוע האחרון, בואו נענה עליה. נבין, למה זה קורה לי? אמרנו שוב, אם אני לא יודע מה גורם למה היא הדרך הטובה שאני צריך לבחור מבחינה רגשית, מבחינה שכלית, מבחינת איך אני מסדר את התענוג שלי, זה גם עניין. אדם יודע שהתמכרות מסוימת פוגעת בו, הוא יודע שהיא פוגעת בו, הוא יודע. היא יודע שהיא הורגת אותו, שהיא מפילה אותו למטה, שהיא הורסת לו יחסים, שהיא גומרת לו את הכסף, שהיא עושה לו כל כך הרבה דברים, שהיא גומרת לו את הזמן. למה? שהיא, שהיא מונעת ממנו מלממש את הפוטנציאל שלו. אז למה הוא ממשיך עם אותה התמכרות? הוא יודע את זה בשכל. אז קודם כל אנחנו רואים שהידיעה זה נקרא לא מכריחת את הבחירה. זה בלשון הספרות החסידות והקבלה. הידיעה לא מכריחה את הבחירה. זה שאני יודע משהו מסוים, זה לא אומר. שאני בוחר בו. זה, זה מובא, ההוכחה הזאת מובא, מובאת, אני רק שם את זה במסגרת ממש, ב, אה, ככה במרכאות, בהערת אגב. הבורא יודע מה אני הולך לבחור, אבל הוא לא בוחר במקומי, משם זה מובא. זאת אומרת, זה שאני יודע משהו מסוים, לא אומר שאני חייב לבחור בו. זה שאני יודע איך צריך להתנהג, אני מבין את זה בשכל שלי. עדיין אני לא בוחר בו. המטרה של התגברות על יצר הרס העצמי, זה לבחור בנכון, במקום לבחור ברע. לבחור בדרכים שעושות לי טוב, בתזונה הנכונה. אני יודע שתזונה מסוימת פוגעת בי, אז למה אני ממשיך עם התזונה הקלוקלת? ועוד סדרה של דוגמאות, נתנו כמה, מה גורם לי? מה, אני לא רוצה לחיות טוב, אני לא רוצה להיות בריא? מה, אני רוצה דווקא לקלקל? אני לא רוצה להצליח? מה, אני מפחד מהצלחה? אני מפחד מחיים טובים? אני לא אוהב את עצמי? אני לא מאמין בעצמי? אני רוצה לפגוע בעצמי? מה עומד מאחורי זה? מה העניין? מה העניין? למה? למה? למה אני בועד בדלי כל הזמן? בונה, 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 ואז בועד בדלי. הורס לעצמי את כל מה שבניתי. מבין, לומד, מתפתח, ואז הורס הכל. הולך לקורס, לומד ואז, לא מקיים את מה שלמדתי, יודע איך צריכה להיראות זוגיות והורס את הזוגיות שלי, למה? טוב בואו נבין רגע מאיפה מגיע מנגנון ההרס העצמי, למה הוא מובנה בטבע האישיות שלנו ואיך מתגברים עליו, לפני כן אני מזכיר, תזכור את הרגילה, מי שכבר רשום לאתר הזה מצוין, מי שלא מוזמן להצטרף לערוץ התבוננות, זאת אומרת לעשות סאבסקרייב, לרשום, ללחוץ על הפעמון, לשתף. תמיד לייק אם בא לכם מדי פעם זה תמיד נחמד, מוזמנים גם להצטרף אלינו כדי להתעדכן בפעילויות השונות באתר התבוננות, בזום, בקורסים השונים שאנחנו מבצעים, מוזמנים להצטרף לקבוצות הוואטסאפ, שם אנחנו גם מודיעים על התבוננות יומית וגם על הפעילויות השונות, וואטסאפ אחד ביום, יש לינק לקבוצות וואטסאפ בתוך הסרטון. אוקיי, בואו נתחיל. מאיפה נובע? קודם כל, כדי להבין איך אני מפרק את מנגנון יצר, יצר ההרס העצמי, מה אני צריך להבין, מאיפה הוא נובע, ממה הוא נגרם, מה גורם לו. וכדי להבין אותו, בואו ניכנס רגע לפרק בתניא, פרק כ"ח. בפרק כ"ח, אדמו"ר הזקן, מחבר ספר התניא, מנסה לעודד אותנו מאוד. הוא אומר, רגע, אתה יודע מה, איך צריך לחשוב, ופתאום קופצת לך מחשבה לא רצויה. שלא שייכת לרגע הזה, שהיא להפך, שאתה יודע שהיא אמורה להפיל אותך, שהיא לוקחת אותך למקום לא טוב, לסוג של עצבות. אז אדמור הזקן אומר, לפני שאנחנו נבין איך מתמודדים עם אותה מחשבה לא רצויה, שהיא ביטוי לרגש לא רצוי, הוא אומר, קודם כל, אל, אל תתפעל. זאת אומרת, זה לא שאתה פגום, וזה לא שמשהו לא בסדר, ויצר ההרס העצמי הוא מובנה בתוך הטבע שלי. למה? כי אם היה לי רק נפש אחת, אם היה לי רק מנגנון אחד של כוחות, שאז הייתי מנסה כל הזמן להתקדם באמצעותו, ואז פתאום היה נופל לי איזה יצר הרס כזה, הייתי אומר, תשמע, יחי אתה משהו לא בסדר איתך. אבל לא, יש בי שני מנגנונים פנימיים שנאבקים ביניהם, יסוד התורה שלו. כשאני מבין שיש שני מנגנונים פנימיים שנאבקים בעיניהם, וכל פעם שאחד מתאמץ יותר להיות בסדר, דווקא כשיש לי ימים טובים, איכשהו אני מתעלם, מצליח, בום, אני בועט בהכל, יום למחרת. למה דווקא? כי הצד השני מתעורר כנגדו. כשאני מבין את התמונת מאבק הזה. עצם ההבנה, תמונת המאבק הזאת היא כל כך מקהלה. היא אומרת לי, תשמע, אין בך שום דבר פגום. יצר ההרס הזה הוא מובנה, הוא חלק מהתכלית של החיים שלך, הוא חלק שלך ושלך, הוא חלק מהמבנה שבו צריך להתמודד עם החיים ולממש את התכלית שלהם, לא להיבהל מזה. זה לא שאתה איזה משהו לא בסדר איתך. ככה זה, זה מה, זאת אומרת, יש שם קול מסוים שכל הזמן רוצה להגיד לי, תשמע, תיתן מקום לרגשות הלא רצויים להתפשט לך בנפש, תגדיל אותם, תיתן להם להשתלט עליך, תכניס את המקום של למה זה דווקא קרה לי, למה אכלו לי, למה לא קיבלתי. יש קול כזה שכל הזמן רוצה לבעוט לי בדלי, הוא נמצא שם, הוא רוצה להחריב לי את החיים, הוא נמצא שם תמיד, למה הוא שם תמיד? כי הוא כאילו דואג לי. באמתלה של לדאוג לי, הרי זה מה שמקור החיות שלו, שהוא דואג לי, שהוא אומר לי, לי אתה צריך להיות במקום אחר, במקום טוב יותר, הוא לא באמת דואג לי. כל המטרה שלו היא הפוכה, היא להגדיל את הישות שלי, והישות שלי זה בעצם האתגר הגדול שלי, לא לתת לו מקום, כך קורה, אומר את זה האדמו"ר הזה, כן, בואו נבין הרגע את המנגנון בלשונו. הוא אומר, פתאום נופלים לך ערעורים, לא רצויים, מחשבות זרות, תאוות, עניינים, התמכרויות, אתה חייב את זה כרגע. העצה שלו היא, עצה אחת, היא נדון בה עוד מעט, היא לא להיכנס בכלל לקרב, זו עצה אחת. אבל מה הוא אומר קודם? הוא אומר, יש מלחמה שמתנהלת, שניים נאבקים, וכשאחד מתגבר, אז השני מתאמץ להתגבר גם כן בכל מאמצי כוחו. ולכן כשהנפש האלוקית מתאמצת ומתגברת, אז גם הקליפה מתגברת כנגדה, לבלבלה ולהפילה במחשבה הזרה שלה. אתה מנסה רגע להתמקד, ללמוד, להתפלל, הנפש השנייה, הצד השני, המנגנון השני, מנגנון ההרס העצמי, מתאמץ בדיוק להפיל אותו. זאת אומרת, אם אתה לא מתאמץ ואתה לא עוד יודע מה טוב, גם הצד השני לא כל כך מתאמץ להפיל אותך. מובנה לנו בנפש, יצר בנייה. רצון להצליח, רצון להשיג יותר, רצון לבנות, רצון לעשות דברים טובים בעולם, לגלות אחדות בתוך העולם, לתקן את העולם מצד אחד, מצד שני מובנה לנו בנפש אותו יצר הרס עצמי. ואז אומר, אדמור הזקן, כן, לא כטעות העולם שטועים להוכיח, מזה שלמישהו נופל מחשבה לא רצויה. שהם עצמם כאילו הם כלום, שכאילו אם הם היו עושים את העבודה נכון, אם הם היו מתפללים נכון, אם הם היו חושבים נכון, לא היו נופלות לו מחשבות זרות. לא. האמת הייתה כדבריהם, אם הייתה רק נפש אחת באדם, אבל יש לאדם שתי נפשות, שנלחמות זו בזו במוחו, וכל אחת חפצה ורצונה למשול בו, אני מצטט את לשונו בפרק כ"ח בתניא, ולהיות המוח ממולא ממנה לבדה. ולכן, כל מה שהוא מצמיח, ומצד אחד, מנגנון אחד, כל מה שהוא הורס לי זה מנגנון שני. מה זה אומר לי עד עכשיו שזה טבעי? מה המסקנה? המסקנה הראשונה והחשובה ביותר, אי אפשר לנצח את היצר הרס העצמי. אי אפשר לבחור נכון בלי תנועה של שמחה והתעלות. אי אפשר, זה לא עובד. למה? כי מה שמזין את היצר הרס זה תהיה עצוב, תהיה פגום, תהיה לא טוב, תבעט בדלי. זה מה שמזין, זאת אומרת, כדי לקרוט את, את מקור החיות של יצר הרס העצמי, אני חייב להבין את המאבק, להבין את היצר, לראות אותו, כאילו לצאת מה... רגע, לאחור, להתבונן, לראות את שני הכוחות הנלחמים, להבין את האיום שהוא ככה... שהוא שהוא מעמיד לפתחי, להבין את האיום הזה ולהגיד לעצמי, וואו, <laughs> אני הבנתי אותך. עכשיו כשהבנתי אותך, אתה לא תנצח. כאילו להיות בתנועה של שמחה כזאת והתעלות כזאת, דווקא אחרי הנפילה שלי, שזה מהפכה גמורה. במקום להלקוט את עצמי, יואו, איך נפלתי, איך בזבזתי עוד לילה שלם ברשתות, איך נפלתי לאיזה עניין שאסור היה לי, איך אכלתי משהו שאסור לי. אני חוזר לכל הדוגמאות שהתחלנו איתן את השיחה שלנו. הוא אומר בדיוק הפוך. אני רוצה להקריא לכם איזה לשון יפייפייה גם של אדמו"ר הזקן, זה השבוע שלו, שבוע יהודד קיסלב, לכן אנחנו משתמשים הרבה בתורת אדמו"ר הזקן כאן, והוא אומר במאמרי אדמו"ר הזקן הקצרים, יש לו מאמרים קצרים, מתקנ"א, הוא אומר ככה, להבין עצה יעוצה, שלא ייפול לב האדם עליו, שלא יתבאס, בראותו, שאחרי עסקו בתורה, התפילה, אחרי שהוא ניסה להתעלות, להיות בן אדם טוב יותר, ללמוד, להבין מה צריך, לא נהפך לאיש אחר, <laughs> לא נשארת כמו שאתה, למה? והעניין הוא כי באמת גוף האדם הוא בשיקוצו כמקודם, והוא כמו בית חושך ואופל, אתה נשארת עם המאבק כמו מקודם, לרגע אחד ניסית להתעלות ולהתרומם, לרגע אחת ניסית, הצלחת אולי קצת, ואז הצד השני התעורר בדיוק כנגדך. אי אפשר להפריד את החושך ממנו לגמרי, אלא על ידי זה שאתה מדליק עוד נר, זאת אומרת העצה להתגברות עלי יצר עצה עצמי זה לא לצעוק עליי ולא להלקוט את עצמי ולא להיות בעצבות, להדליק עוד נר. אדרבה, יהיה לו מזה שמחה אמיתית. איך יכול להיות שקודם כל אני תפסתי מה צריך להיות? קודם כל תשמח שאתה יודע איך צריכים לראות את הדברים, זה כבר שמחה גדולה. זה, זה. אתה חושב שזו מחשבה ש... הופכת לנו את כל המנגנון מחשבה שלנו, שהיא מציגה את הדברים באור שונה לחלוטין, את כל ההתמודדות עם החיים אחרת. אתה נופל, אתה במקום הכי נמוך שיש, אדרבה. קודם כל תגיד, אוקיי, איך אני כזה טמבל, ופתאום אני אצליח להבין איך צריכים הדברים להיראות. זה בכלל מדליק ביור, במקום להיות עצוב, הוא אומר, העצבות היא מגדלות, שהוא יקר בעיני עצמו, ורוצה שהוא יהיה יש ודבר, מה זה אני עצבות? איך אני הייתי אמור לא ליפול? לפעמים קורה לי שאני מדבר לא לעניין, אומר איזה מילה לא בעניין, בסרטון או פנים אל פנים? חוזר הביתה מלכה את עצמי, איך בעטתי בדלי, איך ברגע הנכון, לא אמרתי את מה שצריך, איך לא הבקעתי את הגול ב, ברגע הנכון. ובדיוק הפוך, אומר האדמור הזקן. אתה צריך בכלל להיות שמח על ההזדמנות שיש לך לדבר לפעמים דברים טובים, להיות במקום נכון, להיות עכשיו בנבחרת שבועטת לשער. אז זה השמחה האמיתית, זה שאתה בעצבות, זה מזה שאתה חושב את עצמך למשהו, שאתה כאילו, אתה לא משהו, אתה איך הוא אמר? באמת, אתה בתוך נשמה, בתוך גוף שהיא בית חושך ואופל. בכלל משנה את זווית הראייה, במקום להסתכל מלמעלה למטה, להסתכל מלמטה למעלה. כשאתה מסתכל מלמטה למעלה, פתאום הסיטואציה, ההתמודדות עם החושך, עם האופל, עם הייצר הרס העצמי, הופכת להיות... מצמיחה, משמחת, ו, ויותר מזה הוא אומר, אל, הוא אומר את זה גם בתניא וגם בקצרים שהקראתי, אל יפולי בו בקרבו, אל תתבאס מזה שנפלת, נפלת תקום, מה שלא נפלת, כולם נופלים. כאילו, אני רואה חבר'ה צעירים שנפלו, ב, הם חושבים שהם היו צריכים להיות במקום אחר, הם נפלו באיך שהם משתמשים בטלפונים וברשתות החברתיות, הם נפלו באיך שהם חושבים שהם רואים את עצמם, הם נפלו בזה שהם לא משיגים מספיק, וככל שהילד יותר מוצלח, או יותר אומרים לו אתה מוצלח, אתה טוב, וזה טוב להגיד לו אתה מוצלח או אתה טוב, ככל שאומרים לו יותר, אז הוא פתאום יוצר פער בין המקום שבו הוא נמצא. לבין המקום שאליו הוא רוצה להגיע. והפער הזה גורם לו עכשיו להלקאה עצמית גדולה, ועכשיו הוא עוד יותר אוהס לעצמו. הוא מוכן אפילו לא לחיות את החיים הללו, כי הוא לא מגיע למקום שהוא רוצה להיות. הוא רוצה לחיות את החיים. בגלל שיש פער בין איפה שהוא רוצה לחיות לבין המקום שלו, כל כך מבואס, כל כך עצוב. הדמור הזה אומר לו, לא, ההפך, מה קרה לך? איזה שמחה גדולה שנפלת? מה יש לך? מה אתה חושב את עצמך? שלא תיפול? בראתי אותך ככה שתיפול. תבין את זה שאתה צריך ליפול. הנפילה היא מובנית בתוך מערכת הבריאה של הנפש שלך, בתוך אופן החיים. זה, זה הנפילה. אוקיי, עכשיו צריך להתרומם, אנחנו לא רוצים להיות במקום של נפילה. איך מתרוממים? קודם כל בשמחה. שמחה זה תנועה של אני לא אכלתי אותה, אני לא הקורבן, אני לא צריך להיות במקום של הקאסר, היא מפרקת את היצר הרס העצמי. עצם התודעה הזאתי... מפרקת את היצר הרס עצמי, היא לא נותנת לה מקום, כי היא לא נותנת מקום לכל המידות הלא רצויות להתרחב לי. כי היצר אומר, בוא תהיה עצוב, בוא תהיה כעוס, הוא לא, אומר, לא, אני שמח על זה. אני, אני שמח שהדברים לא מסתדרים כמו שרציתי, אני שמח שלא הגעתי למקום שרציתי, אני שמח שלא באו לי מספיק אנשים להרצאה, אני בכלל לא מבואס מזה. אני יודע שאני אמור להיות מבואס, לא נותן לזה להשתלט עליי. עצם הידיעה שהיצר הרס העצמי מחכה לי שם בחוץ, משמחת. נקודה שנייה, אחרי שזיהינו את מקור הנפילה, את המאבק, את שני הכוחות, את הכוח המצמיח ואת הכוח המצמית, המפיל, הוא אומר, זיהית את המקור של הנפילה? עכשיו צריך להוסיף אומץ. אדרבה, יתחזק יותר ויוסיף אומץ בכל כוחו, בכוונת התפילה, בחדווה, שמחה יתרה, לסומו אל ליבו, כאילו עכשיו, אתה צריך דווקא להבין ולהגיד, אני נותן יותר כוח לצד הזה. איך? בשני היבטים מרכזיים שאני רוצה בקצרה לשרטט אותם. היבט אחד זה להבין שלפעמים כדאי לי לא לקיים תקשורת עם יצר ההרס העצמי. יש לי את הקול הזה שאומר לי, תשמע, אתה לא בסדר, תשמע, דפקו אותך, תשמע, לא נתנו לך, תשמע, מגיע לך משהו אחר, תשמע, אתה צריך להיות בזוגיות אחרת. כשאני מבין את הקול הזה, וזה קשה להבין את הקול הזה, כי זה דורש ממני דקות וערנות. ערנות לכל, להבין אותו, כשאני מבין את הכל הזה, אני אומר לו, לא, לא מקיים משא ומתן, ועומד, כך הוא אומר, כמשל אדם המתפלל, שעומד, ועומד לנגדו מישהו, רשע, שמשיח עמו, מדבר עמו כדי לבלבל אותו, רוצה לבלבל אותו, להוציא אותך עכשיו, להפיל אותך, והוא אומר לו, אל תשיב לו לא מיתו ועד רע, לעשות עצמו כחירש, לא שומע אותך, ما, מה אמרת? מה אמרת שאני לא בסדר? מה אמרת שדפקו אותי? לא, לא שמעתי, לא שומע. מה אמרת שמגיע לי יותר, פתאום מישהו אומר, מגיע לך שישלמו לך יותר על הרצאה. ואתה חושב שאתה מתמחר את עצמך נמוך. ואין כזה דבר תמחור נמוך. עשית משהו, גילית את הכוחות. יגיע לך יותר, אתה תקבל אחרי זה יותר. אתה מתחיל לאכול את עצמך. ואז אתה בתוך הלקאה עצמית. ואז אתה לא נותן כל-כולך, ואתה לא במקום הנכון. אומר אדמו"ר הזקן, דבר ראשון, אל תקשיב לקול הזה. תזהה אותו מראש, אל תקשיב לו, יש מלא קולות בעולם ובתוך הנפש שלי שרוצים להפיל אותי. והוא ממשיך ואומר ככה, אל ישים מהומה ושום טענה או מענה נגד אותה מחשבה זרה, מחשבה שהיא לא קשורה לשליחות שלי, לתפקיד שלי, למה שאני צריך לעשות כרגע, לחוויית חיים שלי כרגע. למה אני צריך לחשוב עכשיו על הדברים האלה? <laughs> מה עכשיו יעזור לי? שאני אחשוב בכל מיני מחשבות של הלקאה עצמית ושל קפדה ושל סטרס ושל... מה זה ייתן לי? כי המתאבק כמנוול מתנבל בעצמו. אתה יורד לתוך זירת הבוץ, אין סיכוי שלא יפגע בך בוץ. אתה יורד עכשיו לתוך מקום, תשיב לו, זה מה שהוא רוצה. תגיד לו, אני עצוב כי הוא ייקח אותך למטה. רק יעשה עצמו כלא כל יודע ולא שומע הערעורים שנפלו לו. ויסירה מדעתו, אתה שומע את הערעור, לא נותן לו מקום באומץ. אומץ זה מילת מפתח כאן, אומץ זה היכולת שלי להבין את שני הכוחות, לשמוח במאבק בין הכוחות. ולבחור צד, זאת אומרת, אני יודע מה טוב, אני בוחר בו, ועל זה שנפלתי אני לא כועס על עצמי, אני לא משיב כל מיני טענות, זאת אומרת, בא לי עכשיו מאוד לאכול את העוגה הלא טעימה, הטעימה, הלא בריאה. בא לי מאוד, ומתחיל הראש שלי הערעורים מעלות בי כל מיני תמונות, ואיך פעם אכלתי ולא קרה לי כלום, ואיך זה היה בריא לי. להוסיף אומץ זה לא לקיים שום משא ומתן עם התאוות אכילה הזאת. לא, לא קיים שם. ברגע שאני רק אפתח איזה פתח, אולי מותר לך לראות את הסרט הזה, אולי מותר לך להיות במקום הזה, אולי מותר לך לדבר ככה, אולי מותר לך לחשוב ככה, אני אדרדר לשם. ואני צריך לעצור את ההידרדרות הזאת. היבט שני של איך אני מונע את הנפילה העתידית, אחרי ששמחנו, הבנו את הקרב, הבנו את המנגנון המובנה, הבנו את הצעד אחד, לא לקיים שיג ושיח, למנוע מהערעור שמעלה יצר הרס העצמי. להתפלש ולהתפשט לי בתוך המחשבה ואז להשתלט עליי וככה גם מנעתי את העצבות. הנקודה השנייה שהיא חשובה, לשכנע את עצמי, הרי למה אני נותן ליצר הרס העצמי הרבה פעמים להשתלט, למה? כי הוא משכנע אותי שככה יהיה לי יותר טוב, יהיה לי יותר טוב אם אני אכעס עלי, יהיה לי יותר טוב אם אני אגיד את זה, יהיה לי יותר טוב אם אני אישהי שיפוטי, כאילו הוא משכנע אותי איפשהו שזה נכון, שיש בזה אמת, ששם יהיה יותר טוב, סליחה שנייה, צריך לשכנע את עצמי להפך. זאת אומרת, חלק ממנגנון השמחה שדיברנו עליו קודם בהרחבה, משכנע, זה התפקיד של השכל, משכנע את הרגש שלא יהיה לטוב, ליצר הרס העצמי. זה, זה לא מקום טוב שם, לא כדאי לי. זאת אומרת, לוודא את המחיר, ואת המחיר שאני לא רוצה לשלם, לשים אותו נגד העיניים שלי. מה הרעיון בלשכנע? השכל מחליש את העולם הרגשי שלי, הלא רצוי. יצר הרס העצמי, רוצה שרגשות לא רצויים יאירו בי בעוצמה גדולה, ישתלטו לי בעצם על הנפש, יצאו מגדר מידה. השכל, המטרה שלו להחליש. עכשיו, להיות סוג של סוכן מכירות. תנו לסוכן מכירות לעבוד, להראות לי כמה טוב יותר, כמה שמח יותר בבחירה הנכונה. כמה זה לא איזה מקום שהוא מאיים עליי, דווקא מקום שהוא מצמיח אותי. באוכל, להראות לי כמה יותר טוב אוכל בריא. בדיבור, כמה זה יותר מצמיח את עצמי ואת הבית, כשאני מדבר אחרת לילדים ולאשתי, כשאני לא שופט ולא מלכה ולא קורבן ולא כעסן. איך זה נראה אחרת מערכת היחסים? לשכנע את עצמי. איך לשכנע את עצמי? ממש, תבנו לכם. מה, כמו שאנחנו יודעים לשרטט היטב, ברע, כמה דפקו אותי, כמה לקחו לי, כמה לא טוב לי, להדגיש את הטוב, מרקר אותו. ואם כל זה לא עובד, אומר אדמו"ר הזקן, לפעמים היצר הזה, וואי וואי, איזה מתוחכם. אז עצה רביעית שלו, אחרונה שלו, זה לאפשר לעצמי להישבר לפעמים, להגיד, שמע, את, זה קשה עליי, זה, זה, אני רוצה שיחלישו לי קצת את מינון הקרבות, אם אפשר, טיפה את היצר הזה, להחליש קצת את מינון הקרבות, כך בלשונו, ואם יקשה לו להסירה מדעתו, את כל הערעורים שטורדים אותו מאוד בחוזקה, והוא סובל ממחשבות רצות בלי, ישפיל נפשו להשם, ויתחנן לו. התברך במחשבתו לרחם עליו ברחמים מרובים, כרחם אב על בנים הנמשכים ממוחו. זה כמו שאני מבקש שיורידו אותי רגע מהדרגה הזאת של משחק הטטריס, כאילו לדרגה יותר נמוכה במשחקי מחשב, כי זה דרגה קצת גבוהה עליי. ברגע שאני תופס את הטבעיות של המנגנון הזה. את זה שהוא מובנה בכולם, את עד כמה אני צריך לרכב על הסוס ולא לתת לו לרכב בי, עד כמה מנגנון השמחה הוא חלק מהותי מתוך המערכת הזאת, לשמוח במקום שלי, לשמוח בקרבות שלי, לשמוח בנפילות שלי, להבין את הצמיחה שלי מתוך הנפילות שלי, להבין שזה טבעי וזה קורה לכל אדם, כי יש לי שני מנגנונים מובנים, מה לעשות? ככה הוא ברא אותי. יש טענות אליך, אני רוצה להתגבר, לא תמיד מצליח. ככל שאני אתגבר יותר, יהיו גם תוצאות, אבל אני לא בוחן את עצמי על פי תוצאות, אלא על פי מערכת ההתגברות, כי אני רוצה לחיות טוב יותר ונכון יותר. ואז, ככל שיותר מבינים את המערכת הזאת, הניצחונות מגיעים. היצר הולך ונחלש. אמרנו כמה פעמים, הוא כמו גל גדול שמגיע, אם אני נותן לו לסחוף אותי, הוא לוקח אותי. אם אני יורד מתחתיו, עובר, מגיע אחרי זה גל יותר קטן, גל יותר קטן, ואז אדווה בלבד. הגלים נגמרים. התבוננות יומית, מזכיר לכולם, אנחנו בכל יום משתדלים עד 20 דקות, היום הארכתי קצת. כשאני אומר לעצמי, היום צריך לקצר, אני מעריך. הם מוזמנים להצטרף גם לערוץ, לסמן להירשם כמנויים, חשוב לנו מאוד, וגם כדי שתוכלו לדעת לגבי סרטונים הבאים. ואפשר להירשם לקבוצות הוואטסאפ, אמרתי כבר, ותודה לכולם, להשתמע בהתבוננות היומית הבאה.